Guli, guli, yeah, guli, guli, yeah. Guli, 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 yeah, guli, guli, yeah. Yambo, yeah, yambo, yeah. Guli, guli, yeah. Yambo, yeah, yambo, yeah. Guli, guli, yeah. Guli, guli, yeah. היא מקבלת תענוג מזה. בטוח, מה השאלה? Она пришла без настроения, а сейчас у нее появилось настроение. עכשיו חבל, חבל, חבל. חבל גזה. אושיק! בואנה! אפשר גם? אז יצטלם. הנה, לכי לחבל, לכי. מיכאל, בוא, צד שני. מה? שוטה. צד שני. זה הכל, גבנים בנות. אתה מכיר את ש... אני רוצה לצלם, אתה הולך. למה? אני הולכת. נו, גם אני. תני לצלם, את יודעת שאני אצלם. לא, אני אצלם. תני לצלם. מישהו עין אחת, בסוף לצלם. לא מישהו יש שתי בעיות. נו, בקצת גם. את יודעת שאין שום סיכוי שניתן. מרינה, רוצה לעשות פה זה? שתייה? עוד פעם, אני רוצה לראות. עוד פעם, נשיקה. עוד פעם. אבא לא רע. תן נשיקה לגולי. עוד נשיקה אחת. חגיגה. אמא. איפה העוגה? עוגה עם שמש! מה? אצל מי העוגה, גולי? של גוליה. גולי, גולי, גוליה, גולי, גוליה. גולי, גולי, גוליה, גולי, גוליה. ימבו, ימבו, גולי, גוליה. רגע, סליחה? אבל לדעת, אני לא הצלחתי. טוב שלהם. לא, כולם שמה. בוא נעמוד פה. רגע, קצת, סליחה? שלושה נרות. אריזת השוקולדה. שלושה נרות דולקים. בואי, זאת תדליק. זה שבת כבר. שנייה. לא, היד שלי לא תישרף. תשאירו איתי. גולי, שנייה. רק שנייה בצד שלו. גולי, אם אתה יכולה להגיד את הנרות, שנייה גולי. שיהיה שלוש. 3 נרות. לא, תדליקי עוד פעם. לא, גולי, תיזהר. תאכלי ממש. יופי. גולי, את מוכנה לעשות פול העוגה? 3, 4 ו... הבא עד 120 שנה יפה. היום יום הולדת גולי, היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לגולי, חג לשמח וגר לפורח, היום יום הולדת לגולי.
היום יום הולדת לגוליה. מזל טוב. רוצה לקחת לק? רוצה לק? תיקי. שמש? תיקי ככה, תעשי ככה. רגע, איזה עדינות. כל הכבוד. טעים. מותר. אמיר, אתה מרשה לשני, גם שני מותר לה. נכון? רויקי, אסור לך שוקולד, נכון? יאללה, אני גמרתי. אבל אני יכול לתת לך מזה, מזה. מהשמש, רויקי. מהשמש מותר לך, רויקי. בשמש מותר לך. את רוצה לקחת לק מהשמש? רויקי, השמש היא טעימה מאוד. בוא תטעם מהשמש, רויקי. שמש חמה, טעים. טעים, נכון? טעים לי, נכון? יאללה, בוא, תטעם מהשמש. חזקים גם. שנייה, חכו.